לנו משהו שאין לאמריקאי ואין לאירופאי, שזה החיים שלנו פה. הבאנו קצת קצת אחר, את הצד היותר לבן של הסגנון. יש פה את הסט-ליסט הראשון של אורפנדל, שהופעתי איתו ברומניה. ישראלים וערבים, מוסלמים ויהודים לא נמצאים במלחמה. לא משנה איזה דת אתה תיקח, אתה תמצא שביסודות שלושת הדתות הם אותו דבר. במוזיקה שלנו, לכמה שעות מתחולל שם הנס הזה. אז אם זה מתחולל אפילו לכמה שעות, אז אני יודע שזה קיים. זה לא משהו שהוא אוטופי. טוב, אתם להקת אורפנדל? כן. שאלה מטופשת, רטורית. אבל גל, מה מראש?